אנשים את הנקודות השחורות שלהם בחיים. זה לא השם המשפחתי שלך והשם הפרטי שלך, זה לא מקריות, יש לזה משמעות. וזה מה שאני בא לעשות פה ערב הזה, רבותיי, בעיצומה של המלחמה, שנשמע ונתבשר בשורות טובות. הקדוש ברוך הוא יחזיר לביתם לשלום את כל חיילי צבא הגנה לישראל, יחזיר את השבויים הנדרים, ישמור את כל בחורי הישיבות, ישמור את כל עם ישראל. סתם מעניין אותי, אתם מסכימים איתי שלשם האדם יש משמעות או לא? הגמרא אומרת שרב מאיר בדק בשמי, רב מאיר עצמו, בעל הנס, היה בודק בשמו של האדם להבין את מהותו. למה אני אומר? אני גר באשדוד, אשדוד זה גם דרום, דימונה זה דרום, אשדוד זה דרום. אבל יש לי בערך מוסף יש לנו בעיר שלנו, לנו יש ים. אני מאוד אוהב ים, אני היום הייתי בים, טבלתי עם הים, אני אוהב ים, אני כל יום משתדל לטבול, אני חורף, קיץ, גבה גלי, לא גבה גלי, אני כל השם על המים. נחמן ברסלב אומר, אם אדם רוצה להרגיש קרבת אלוקים, שילך למקום שהמים והארץ מתחברים עם צבע תכלת, ואז הוא ירגיש, רבותיי, זה עולם האצילות. אני מאוד אוהב ים, כי ברווקות גדלתי בנתניה, אז אני אהיה, אבל יש לי אחד בעיר שלי לא שאוהב ים, חולה ים ברמה, תראו, כל הילדים שנולדו לבן אדם, יש לו משפחה ברוכת ילדים, לכולם נתן שמות של ים, גם לבנות, גם לבנים. לבנות קרא כנרת, ימית, חופית, שונית, צדפה, כל מיני שמות כאלה. לבנים, גל, גלגל, אלמוג, סוף, כל השמות של הילדים, משהו מהם. כל הילדים שמות של ים. יום אחד נולד לו ילד 11, קרא לילד שלו יעקב. אמרו לו, יעקב, יש בג במערכת, יש תקלה. יעקב, איך יעקב קשור לים? הוא אומר, זה השם של המציל. יש קשר. לא חייב שיהיה קשר מהמים. טוב, מכובדיי, אני רוצה היום לעשות שיחה, אנחנו נמצאים רעים רבותיי, כמה 104 ימים לפרוץ הממני, כשהמלחמה זו פרצה, אני הייתי בשבת שמחת תורה במלון כינר עם ארגון הידברות, והיה שבת לציבור לא דתי, וכבר במהלך השבת כבר באו לקחת כמה קציני משטרה מתוך המלון דחוף לחזית, ואני זוכר שבשבת בצהריים, בשמחת תורה בצהריים, היינו כבר בהקפות שניות, כבר אז לא דיברו על המספרים האלה, דיברו בין 40 ל-60 הרוגים משהו. ואחד אמר, אתה מדמיין, אפילו על זה אמרו שאתה מדמיין. ואז היה שם כבר אחד בזמן אמת, הוא הריב עוז בנפשו, אומר לי, שלח לי כבוד הרב, זה שאלות ששאלו אז על השואה, אבל עכשיו אינם שואלים, איפה אלוקים היה בשמחת תורה? איפה הוא נמצא היום? איפה? יש מרצים, חרדים, אני שומע אותם מראיינים, איפה אלוקים היה בשמחת תורה? רוצים לברוח בזה, מה הם אומרים? ואיפה הצבא היה בשמחת תורה? כאילו, אתה לא מאמין באלוקים, אתה מאמין בצבא, ואיפה הצבא היה בשמחת תורה? זה לא תשובה. יש כאלה יותר, אמרו לי כבוד הרב, וגם אם חס ושלום נגזרה גזירה כל כך קשה על עם ישראל, אין לבורא עולם תאריך יותר נחמד בשנה? רק ביום של שמחת תורה, שמקצה הארץ ועד קצהו, מקצה העולם ועד קצהו, יהודים רוקדים, שישו ושמחו בשמחת תורה, ביום שרוקדים עם התורה, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, זה היום שמגיע גזירה כזו על כלל ישראל. אז היה מלחמה במלחמת יום כיפורים, גם שאלו את השאלה ביום כיפור, אפשר לעשות כזה. אני הרגשתי עוד לא דיברו על 1,400,000, דיברו על 40-60. והרגשת במלון איפה שאני הייתי נתח מאוד מאוד חזק. אני רוצה היום להגיע לנושא הזה, אבל מכיוון שונה. זו שאלה שהבאתי אותה בפתיח, אני עכשיו אתפוס נושא, אני אכנס אליו, ואתם תראו איך שאני סוגר אותו לקראת הסוף. למי שמכיר את הסגנון, אני אוהב לפתוח שאלה, להיכנס, לצאת, להיכנס, לצאת, להיכנס, ובטוח לסגור, טק, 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 אנשים אוהבים כזה מבנה של הרצאה. יש גמרא, אני אגיע לנושא הזה שכל מה שקרה במלחמה וכל מה שקורה היום, ואיפה אלוקים היה ואיפה בורא עולם נמצא בימים. אני רוצה לקחת את זה על פי גמרא, בהסבר בדברי מאמר אחד בגמרא במסכת שבת בדף כ"ג. אומרת הגמרא במסכת שבת ככה, רב הונא אומר, רב הונא, הרגיל בנר, מי שרגיל בנר, איזה נרות? על מה מדובר? איזה נרות? רש"י אומר, לא נרות יום הולדת מדובר, רש"י. אלה עוד רש"י, שני סוגים של נרות. אלה נרות שבת ונרות חנוכה, שמי שרגיל בהם בשמן זית זך, מי שידליק נרות שבת ונרות חנוכה עם שמן זית, הבטחה של תורה. צ'ק של תורה.
אב ינלי, דרך אגב, יש כאלה אומרים שאב ינלי זה לא יהיה לו. מי שיודע, יש עבר, הווה ועתיד. אב ינלי, איזה לשון זה? יש לו, לא יהיו לו. אב ינלי בנים מה? תלמידי. צ'ק של תורה, התורה נותנת צ'ק חתום. אתם יודעים, צ'ק של תורה זה לא צ'קים שלי. אני, מי שמכיר, מאז שהתחתנתי, אשתי אמרה לי, איך אתה רוצה להשתית את הבית מבחינת תשלומים? אתה לא מזומן ולא כרטיס אשראי, אני אוהב צ'קים. למה? כסף אני לא יודע אם אני אראה בחזרה אף פעם. צ'קים? יש סיכוי. יש מצב שאנחנו לא נראה אותם פעם בחזרה. אני לכן אוהב לשלם בצ'קים. יש אחד, קוראים לו הרב מרמרשטיין, הוא הקים פרויקט בכל הארץ, נקרא, אולי אתם מכירים בטח, שומרי אמונים, להגיד אמן. שומרי אמונים, הוא אומר ככה, שאדם עושה ברכה בבוקר, יש בתורה 20 ברכות התורה, ברכות השחר. כשאתה עושה ברכה, אתה נתת צ'ק, אבל אם אין מישהו שעונה לך אמן מולך, אין חתימה לצ'ק. הוא אומר, האמן זה החתימה של הצ'ק. צריך צ'ק וחתימה. ברכה זה צ'ק, ואמן מה זה? חתימה. בלי חתימה לא שווה ברכה, אז הוא אומר, מה זה בלי אמן? הוא רץ עם זה בכל רחבי הארץ. פה התורה נותנת לך צ'ק חתום, זה לא שני דברים. זה אם אתה מדליק נרות, הבטחה של תורה. אם תדליק נרות שבת ונרות חנוכה עם שמן זית, יהיו לך, או לפי מה שאני רוצה להגיד, יש לך ילדים טובים. מה לעשות? בא בספר עין יעקב, מכובדיי, אני אגיד את האמת. אני גדלתי במשפחה, אתם מכירים עין יעקב, לומדים פה, יש פה שיעורים פה בדימונה על בעין יעקב. אני חייב לומר, ישנה תופעה מדהימה, אני מאוד קשור אליה, אני שונה בנוף המשפחתי האישי שלי, אני גדלתי במשפחה ברוכת ילדים, אני ברוך השם, תודה לקל יתברך, זכיתי לגדול בבית של תלמידי חכמים מופלגים. אני נחשב אצלי במשפחה, אני לא ענווה מדבר, ניכרים דברי אמת, אני בבית השם. אני נחשב הילד הכי חלש מבחינת תורה במשפחת שוורדלני, זה משפחות גדולות, זה קורה. אנחנו 14 אחים בבית, אני יש לי 8 ילדים בבית בינתיים. והלוואי ויגיעו מעשיי למעשי אבותיי, ההורים שלי 14 ילדים בבית, 13 בנים ובת אחת. זה לא משפחה, זה תשבץ. אחים יש לי, אריות, יש לי אח. אני מקנא בו, קנאת סופרים תרבה חוכמה, במותר בתורה לקנות. בגיל 27, הרב לנדו, הרב של בני ברק הקודם, עוד רבה של בני ברק הקודם, מינה אותו להיות רב בבני ברק על שכונה, על 500 משפחות. זה דברים שמופיעים בספרות לפני 100-200 שנה, תופעות שכאלה. אבל אנחנו חסידים כמוך, חסידי צאנז, אבל אחים שלי, אומר את האמת, הם חסידים, אבל נמשכו ללמוד את הלימוד הליטאי הזה, העיון דק הזה, יכולים להתפלפל חודשיים על 2 שורות, ובסוף לא לדעת מה כתוב בשורות עצמן. פלא פלאות של לימוד. זה לימוד כזה מסברות, דקות ככה. לא סתם פלפולים, סתם שלא קשורים עם אצבע גריידה, סתם להתפלבל. אתם יודעים שבבני ברק, בני ברק, יש עכשיו, מרוב שזה צפוף, עיר התורה והחסידות והצפיפות והחולדות. אז בישיבות כבר היום שמים כמו בפנימיות, בקומותיים, דו-קומותיים, 3 קומות, מיטות בקומות. אז היה איזה חלבריסקר אחד כזה הדוק, אחד שמדקדק יותר בקלה מאשר בחמורה כזה. אז הוא בא לראש ישיבה שלו, אומר לראש ישיבה, תקשיב, אתה הכנסת אותי לבעיה הלכתית, אתה שמת אותי לישון במיטה בדו-קומותיים למעלה, אסור לישון למעלה בקומה העליונה. אומר לו, אסור, זה איסור חמור, הכנסת אותי לבעיה הלכתית. אומר לו, מה הבעיה? מה הבעיה לישון במיטה בישיבה בקומה השנייה? אומר לו, מה הבעיה? אומר, כבוד ראש הישיבה, שמת אותי לישון בקומה השנייה, ומי ישן בקומה הראשונה? בחור שלאחרונה נהיה חולה. והרי הגמרא אומרת במסכת נדרים, איפה נמצאת השכינה? איפה היא נמצאת? איפה? מעל מראשותיו של מה? של החולה. אתה ראש ישיבה לא רואה מה קורה פה עכשיו? מה אני קורה פה עכשיו? אני שמת אותי למעלה ואני יושן בתוך השכינה. אין לי כיוון לשאלה. אז הראש ישיבה הסתכל עליו, תקשיב, אני לא יודע אם הבחור למטה חולה. הבחור למעלה, זה אני אומר לך. חולה מכל כיוון, מאיפה הבאת את זה? מאיפה הבאת? זה סתם, זה סתם, זה פלפול סתם, זה בוקס ריקי, זה סתם טיעונים שלא מבינה עם יד, זה קישקיש קרה, זה סתם. אחים שלי, שאני אומר לכם שהם גאונים, הם לא כאלה. יש לי אח יותר קטן,
הוא נקרא מומחה מספר אחד היום בארץ לנושא של ייבום וחליצה. הוא הוציא כאלה ספרים על הלכות ייבום. הוא יודע, אין טקס חליצה בארץ ישראל שנערך בלי שאח שלי משתתף כדיין מומחה. הוא יודע כל הדינים, רקק עליה, לא רקק, אם רקק, לא רקק, איך רקק, הכל יודע. אני מעודי לא נמשכתי, אני מתוודה אני בית הכנסת, אני מאז שאני זוכר את עצמי, יום עומדי על דעתי, מעולם לא נמשכתי ללמוד לימודי עיון, סברות דקות, אני נמשכתי ללמוד אגדות. עכשיו, אנשים מזלזלים באגדות חז"ל. הרב ברוך מות חזרחי, זה צדיק שנפטר עכשיו, הוא אומר, מישהו אמר לי שהוא עמד לו בישיבה, הוא גם אהב רק לימודי עיון, היה רואה בחור לומד אגדות, אמר לו, אני רואה גם קראת תהילים וגם לומד אגדות, יפה, זה כמקרא תהילים גרידא, זה כמו שאתה קורא תהילים, ללמד אגדות, מי לומד אגדות? אבל אני לא יודע, אני תמה, כי אני ראיתי לשון בספרי כתוב ככה, אם אתה רוצה להכיר את מי שאמר והיה העולם, לך ולמוד אגדה, לך תלמוד אגדות, שמתוך כך אתה מכיר, הוא יתחבר למי שאמר והיה העולם. אז אני מאוד כנראה, בגלל שאני מתעסק בקירוב, אז מאוד מאוד אוהב אגדות, מדרשים, אני נמשך ללמוד. מה הספר הכי מרכזי באגדות חז"ל? אין יעקב. אתם יודעים שיש היום בתי כנסת, אני נותן שיעורים כאלה, שלא עושים דף היומי על פי המודל הקלאסי שתיקן רבי מאיר שפירא מלובלין, עושים דף למסכת כמו שיש היום דף היומי. יש היום בתי כנסת שבין מנחה לערבית עושים שיעורים בעין יעקב. אני ממליץ, מה לפתוח עין יעקב, מסכת שבת דף כ"ג, הוא שואל שאלה עצומה. כן? מי שמדליק נרות שבת ונרות חנוכה עם שמן זית, יש לו ילדים צדיקים? אומר לא נכון. הלא ראינו, גם שמענו, הרבה אנשים שהדליקו נרות שבת עם שמן זית, והאבות שהדליקו נרות חנוכה עם שמן זית, ויש להם ילדים פושעים. אני רוצה איזה מקרה שעולה לי ככה בזיכרון, היום אני גר כאמור באשדוד ברווקות, נתניה פעם הייתה עיר פשע. הרב לאו סיפר כשהוא רץ לרבנות, הרי הרב לאו לפני שהוא נהיה הרב הראשי, הוא התחיל נתניה, הוא המשיך לרבנות בתל אביב ואמר, וזה כל קרש מקפצה להגיע לרבנות הראשית. כשהוא נתמנה לרב הראשי של נתניה, הוא סיפר, הוא שאל את מפקד המשטרה המקומי, איך מגיעים לנתניה? הוא אומר לו, תשמע, אתה נוסע על כביש החוף, איך שאתה שומע יריות כך שמאלה, אתה בנתניה. אני זוכר, אני פעם בשבת ישנתי בבית הוריי בנתניה, אמרתי פיצוץ, אחרי החמין, הלכתי לנו, שינה בשבת תענוג, ואני שומע פיצוץ, עוד לא היה חמאס וכל זה. מה מתברר? היה וריאן צמרת בנתניה, היה לו רכב, קוראים לזה הונדה מציתה את הדמיון. הוא נכנס לאוטו, שם חצי סוויץ', זה לא הצית לו את הדמיון. מישהו כנראה מתחרש שלו, הצמיד לו מטען גחון מתחת לאוטו. היה פיצוץ רב עוצמה, והפושע הזה הלך לו חלק מהאצבע ביד וחלק מהאצבע ברגל. בקיצור, הוא ידע מי זה, מי עשה לו את זה. אחרי כמה ימים, העבריין המתחרש שלו ישב במסעדה תל אביבית, עבר אופנוען רעול פנים, ריסס אותו עם מחסנית. חיסלו אותו בכדורים. אז באו לעבריין המשטרה הראשון. תגיד, אתה קשור לחיסול הזה? הוא אומר, אין לי יד ורגל בעניין. אין לו לא יד ולא רגל. הוא לא שיקר. אין לו לא יד ולא רגל. אתם יודעים מי זה אמא שלו? לכו תשאלו בנתניה, תעשו בוחן פתע, אתם מכירים בנתניה, אחד הרבניות, לא להגיד, רבנית אהובה, אני לא אגיד שם משפחה. כזאת כיסוי ראש, צדיקה, לא תראו כמו אשכנזיות הולכות עם פאות של הוליווד בו. צנועה, שערה משערות כך, צנועה. מדליקה מרות, זה ספר מוסר מהלך לראות את האישה הזאת. אמא שלי, שם יאריך ימיה בטוב, אבא שלי היה הרב של בית חולים לניאדו, היא הייתה בה כל ערב שבת להדליק נרות שם בבית חולים. זה אמרו אנשים לראות את האישה הזאת מדליקה נרות, זה ספר מוסר, הייתה בוכה. וזכנו לגדל בנו שמן זית, ודמעות כאלה ללא גוזמה, אנשים מועילים, רואים אותה, איך הדמעות הרותחות של הזולגות אל תוך השמן זית ומתערבב. ותראה איזה צ'ק חתום קיבלה. בין עבריין צמרת, שלא מגזים, כשהשוטרים רואים את הבן שלה בצד אחד של הרחוב, השוטרים עוברים לצד השני שלהם. לא האנשים, השוטרים. למה אתה אומר לבן אדם הזה, אתה נתקל פה ברחוב, מילה אחת לא במקום, מחילה, מה מחילה? מחר הוא דואג להכניס אותך למחילה. מוריי ורבותי, שואל הספר אין יעקב, איפה זה? איפה זה? איפה זה? דרך אגב, לפני כמה שבתות אני הייתי בשבת במלון קיטרון שם על יד בטבריה.
היה שם, השתתף בשבת. הבן שלה מחבר ספר שמירת שבת כהלכתה, הרב נויברט, הוא בא אליי ואומר לי, נכון שאתה אוהב אגדות, אני חייב להעיר לך. את השאלה הזאת לא שואל העין יעקב שחי לפני 250-300 שנה. את השאלה הזאת שואל אחד הבן של הרעב"ד, מרבותינו הראשונים, קראו לו רבי יצחק סגי נאור בספרות, קוראים לו ארי סגי נאור. הוא שואל את השאלה הזאת, איפה ההבטחה של התורה? מרבותינו הראשונים השאלה הזאת כבר נשאלה רבותיי בהיכלה של תורה. איפה התורה מבטיחה שמי שמדליק נרות שבת ונרות חנוכה? לא נכון, לא נכון. לך לבתי כלא, תראה עבריינים יושבים ואבות הדליקו נרות חנוכה כל החיים עם שמן זית כתית למאור. נו, איפה זה? טוב, מי שירצה לראות מה שעין יעקב עונה, מוזמן לעיין. מי שרוצה לראות מה שעונה הבן של הרעב"ד, רבי יצחק סגי נאור, גם מוזמן לעיין. אני רוצה לקחת אתכם למהלך שנוגע גם לגבי המלחמה שאנחנו נמצאים בתוכה, ובכלל זה ייתן חיזוק בכלל ליהודי כיהודי. אבל אני צריך את השיתוף פעולה עם הקהל. אני עובד, דרך אגב, אצלנו בפולין היה מנהג להביא למרצה משהו לשתות בחוץ לארץ. אני זוכר כזה מנהג בחוץ לארץ. מי שמתבייש, מתייבש. כן. כדי לענות על השאלה הזאת, אני צריך, מי שיכול לעזור פה, זה רק רבנו, רבי נחמן, רק רבנו יציל פה את המצב. יש לכם פה, באים פרסלב לרקוד לפעמים דימונה, באים. איך אני אוהב אותם, בא לי אחד בשכונה, רוקד לי על האוטו, על המכונית, אמרתי לו, מה אתם אוכלים בבית? הוא אומר, מוקפצים, מה זה אומר? מה יש לאכול? בברד. כי בוא יאמר לך, פעם שעברה היה קולה היה. לא, רבי שלום, זה האומות, אני אוהב מים, רבי שלום. לא, זה בסדר. בוא, אני הולך לקנות, בוא רגע. השתפח שמונה זה צריכים לספרדים למה שהלב שלהם. איך אני תמיד אומר, טוב לכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה. עדיף ללכת להזכרות של ספרדים, עדיף מה שחתונות של אשכנזים. שם יש מה לעשות פה. טוב, ברשותכם נעשה ברכה, אני אעשה בנוסח אשכנז, ככה נולדתי. בוי חתו אדונו, ילוי עיני מלך ואוילון שהכל ני בדבורוי. כדי לענות על השאלה הזאת נצטרך נזדק. מי שירצה לראות את זה בפנים, ליקוטי מוהר"ן, תורה ד', חייב לומר שרבי נתן בברסלב, תלמידו המובהק של רבי נחמן, אמר על התורה הזאת את המילים הבאות, אמר, כל התורות של מורי ורבי רבותיי רבי נחמן בברסלב היו אמת, אבל אומר, במו אוזניי שמעתי איך שרבי נחמן אמר, מי שלא יבין תורה ד' בליקוטי מוהר"ן, לא יבין טעם בגאולת ישראל, לא יבין מה זה גאולה בכלל. בואו נשאל את הקהל, מה הייתם רוצים שיקרה עכשיו לעם ישראל מבחינה לאומית? מה אתם רוצים עכשיו? ויוונט, מה? ויוונט משיח מתי? נאו. אתם בסדר. למה? חודש לפני המלחמה אני הייתי במלון הכי מפואר בארץ. מה המלון הכי מפואר בישראל? עד לפני כמה שנים החזיק את הבכורה, המלון הכי מפואר בישראל נחשב מלון דיוויד אינטרקונטיננטל בתל אביב. כיום אומרים מומחים למלונאות שהמלון הכי מפואר בישראל נחשב מלון וולדורף אסטוריה בירושלים. לא יודע מה יש שם. עכשיו, כל נשיא ארצות הברית תמיד היו באים לירושלים ושולחים אותם לקינג דיוויד. בשנים האחרונות וולדורף אסטוריה, שם נברשת בכניסה, נברשת שווה $1,000,000, נברשת. הנה, זה ביידן, הוא בסדר, הוא מביא לנו קצת נשק, הוא קצת סידילי, אתם יודעים. הוא לוחץ ידיים באוויר לאנשים, זה משהו מדהים. שזו תמונה, הוא נכנס לפגוש את נשיא הודו, נרדנה מודי, במקום ללחוץ מיד, לחץ את המזכיר שלו, לא יודע מי ללחוץ לו. והוא יש לו את המזוודה הגרעינית, זה משהו מדהים. גם איפה שלחו אותו, הוא הגיע לביקור להזדהות לישראל לכמה שעות, איפה שלחו אותו לנוח או לארוחת צהריים? וולדורף אסטוריה. גם הקודם, הנשיא טראמפ ואשתו טראמפ פוללינה, איפה שלחו אותם את הטראמפ? אני הייתי חודש לפני פרוץ המלחמה
אני הייתי במלון וולדנוף היסטוריה, שבת נגידים של 20 מיליונרים לאיזה ארגון, שאלתי אותם, אתם רוצים שמשיח יבוא כאן ועכשיו שם חדרים ששווים $5,000? אתם רוצים שהמשיח יבוא עכשיו? אחד עושה לי, אפטר שבת, אחרי שבת, לא עכשיו. שילמנו, מה אתה רוצה? חיכינו למשיח 3,300 שנה, נחכה עוד סוף שבוע אחד, לא יקרה כלום. אמרתי, תקשיב תהיה חביבי, אם אתה מדבר ככה, אתה לא רוצה משיח. מישהו רוצה משיח אחרי יום ראשון, הוא לא רוצה. יש אנשים אומרים שמשיח יבוא, אבל אחרי יולי-אוגוסט. אמרתי, מה יש ביולי? סגרתי דיל עם השטיח המעופף לדובאי. איך אפשר לקבל פני מלך המשיח ואני עדיין לא ביקרתי במגדל בורג' חליפה בדובאי? יהיה חסר משהו בגאולה, לא? אמרתי לי, אם אתה אומר לי דובאי ואתה רוצה מגדלים נוצצים, מגדלים, אתה רוצה יום ראשון, אתה רוצה ביולי, אתה רוצה באוגוסט, אתה לא רוצה משיח. כי מי שרוצה משיח, אוי ואף על פי שיתממה יאים כל זה, אחכה לו רק בכל יום. עכשיו, אני מכיר צדיקים בדורנו, כן, אומרים כולם דור, מכל ירידת הדורות, יש צדיקים שאני מכיר אישית, שלא הולכים לישון בלילה בחיים עם פיג'מה. הם הולכים, חבל שלא ביקשנו משיח, מדברים על משיח. תשמע, זה נגעתי בשלום במשהו, זה יש לו כזה, מקפיץ לו את כל החושים. קוקה קולה טעם החיים. בסדר, בשעת הדחק שמחו חכמים. כשאני הייתי בשידוכים עם חמים מזל לכוס קינלי, היה אז פרסומת בקינלי, שיהיה לך יום כתוב. הוא שאל אותי למה בקוקה קולה לא כתוב שיהיה לך יום שחור. אמרתי לו משהו שקשור לבת שלו ונסגר השידוך על המקום. משתבח. כבר בירכנו, שכוח. שכוח, תודה רבה. הנה, גם זה, שחור ולבן. כיוונת יפה. הוא הביא לבן, הוא הביא שחור, הוא הביא הכל. לפי השם שלי. והשלישי, מה זה? שלא יהיה חשש זוגות. טוב, תמשיך. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים משיח מתי? אני רוצה לפתוח את זה. כולנו רוצים משיח. אני, אתם, כולם. כן. בוא נפתח את זה. מישהו יכול להגיד לי מה הולך להשתנות בעולם מימות משיח? כולנו רוצים משיח. מה לעשות? נפתח רמב"ם, הלכות י"ב, הלכות מלכים. אין לנו על דברי הרמב"ם הנשר הגדול. איך אומרים? החרות על קברו של הרמב"ם. ממשה רבנו עד משה הרמב"ם לא קמה הרמב"ם בפרק י"ב מלכות מלכים. אני יודע, אני אומר את זה לפעמים לציבור דתי לאומי, אני מקפיץ להם כל החושים. לשון הרמב"ם, שום שינוי מהותי לא יהיה, לפחות ב-40 שנה ראשונות שמלך המשיח מנהיג את העולם. מה בין הגואל הראשון לגואל האחרון? משה רבנו הנהיג אותנו 40 שנה, מה? במדבר. מלך המשיח הנהיג אותנו 40 שנה ראשונות, ימות המשיח, אומר, לשון הרמב"ם. אל יעלה על לב האדם שבימות משיח יהיה איזה שינוי אחד ממעשי בראשית. עולם כמנהגו נוהג, לא יהיה שום שינוי. אז רגע, סליחה. כן. כביכול, שיש קיים המשיח, רק הוא לא מתגלה. אני לא יודע, הוא קיים, אם הוא לא מתגלה, הוא לא קיים. חוסר. אם הוא קיים, אני לא ראיתי, יתגלה, נוכל לדבר. אני, לדברים שאני לא רואה, אני לא יכול לדבר. הוא קיים. תורת הנסתר, אחד עליי גם אמרו, אחד, מה זה צדיק נסתר? אחד בא למכור תמונות, אמרו לו כמה זה? אומר $5,000. אומר, מה? זה תמונה של הרב עובדיה, $5,000. אחר כך בא מישהו, רוצה $10,000. אומר לו, מה זה? זה באמת תמונה? זה של תמונה של מרן החזון איש. אז הגיע אחד עם מסגרת ריקה, אומר $20,000. אומר, מה זה? אומר, זה צדיק נסתר, לא רואים אותו בפנים, אני רוצה $20,000. זה הכי יקר. אם אתה לא רואה, אני רוצה להגיד לשון הרמב"ם. אל יעלה על לב האדם שב-40 שנה ראשונות שימות המשיח יהיה שינוי אחד בהנהגת הטבע. ייוולדו אנשים, ימותו אנשים, ייסעו בתחבורה ציבורית, ייסעו עולם כמנהגו. מה? אומר, ומה שאמרו הנביאים שיהיה, כולם מצטטים, הרי זה סותר פסוקים, כתוב וגר זאב עם כבש, זה נראה שינוי שכבש יכול לגור עם זאב. אומר, דרך משל ומליצה אמרו נביאי ישראל, ולא נבין את דברי הנביאים הללו של וגר זאב עם כבש. רק שיבוא מלך המשיח נוכל להבין מה התכוונו של וגר זאב, זה משל וזה מליצה, אבל שום שינוי לא יהיה בהנהגת הטבע.
ומה שאומרים שפסקו שיבוד מלכויות זה אחרי 40 שנה. לפי הרמב"ם הולך 40 שנה ימות משיח, אחר כך בא המלך המשיח בונה בית המקדש, אחר כך מקבץ נדחי ישראל, אחר כך מסתיימים שיבוד גלויות, אחר כך תחיית המתים. זה הולך במדרג, אבל ב-40 שנה הראשונות לא יהיה שינוי בהנהגת הטבע. כל עולם כמנהגו, מה? אז אני שואל בן אדם, למה אתה רוצה משיח? אני שואל אנשים, אני רוצה משיח. איפה אני ארגיש את זה? איפה אתם תרגישו את זה? איפה האדם ירגיש ימות משיח? באיזה היבט אתה תרגיש את זה? אני לא רוצה ללוג, אני מסתובב הרבה בקהילות ישראל. ודיבר הרב במיקוץ כזה, שיש הרבה אנשים שמקיימים מצוות, הוא לא יודע מה עושה, הוא מחכה את השני. הוא אמר על זה חרוז, הוא אמר ככה. אם אני מה שאני, בגלל שאתה מה שאתה, ואתה מה שאתה, בגלל שאני יוצא, שלא אני, ולא אתה. אם אני עושה מצוות כי אתה עושה, ואתה עושה כי אני עושה, מה יוצא? משל, זה לכן הספרדים חלק מהשבתות הנמצא, הם עושים עבודה ככה. סברי מרנן, ברוך אתה השם עולם, בורא פרי הגפן, יש כאלה מסתכלים, היין מתפקים בצחוק. אני אומר לו, למה אתה צוחק? הוא אומר לי, כי הוא צוחק. אמרתי לו, באמת? בוא נלך אל ההוא. אני הולך אליו, אני אומר לו, למה אתה צוחק? הוא אומר לי, כי הוא צוחק. וזה צוחק, כי הוא צוחק. בעצם כל הבית כנסת צוחקים, בפועל אבל הם צוחקים. יש כאלה ניגשים לנרות הבדלה, מתאגרפים ככה כולם. אבל למה אתה עושה ככה? אומר, כולם ככה פה. מה, אתה לא יודע מה אתה עושה? ממש מצוות אנשים מלומדה. באותה מידה, אני לא רוצה להיות, אני מתעסק עם בעלי תשובה. הם יוצאים לסמינרים, אנשים חיו שנים בחושך, באו לסמינר, קיבלו אור של תורה, מה זה? קיבלו פרוג'קטור, קיבלו מכת אור, הם יוצאים אבל מהסמינר, מוכים בסמברים. הם לא חיים. הוא סוגר את העיניים, אומר, השם יעזור, שנזכה לביאת המשיח, במהרה בימינו אמן. אמרת לו, בוא אליי רגע, שפתח את העיניים לדבר איתי. מה אתה רוצה? אתה משיח? בוא נגיד לי מה אתה רוצה? מה הולך להשתנות? איפה תרגיש את זה? איפה נרגיש את המשיח? כולנו רוצים משיח, אבל הרמב"ם אומר שלא יהיה שום שינוי בהנהגת הטבע. אני אגיד לכם בצורה יותר בוטה, אם היינו זוכים לגאולת ישראל לפני שמחת תורה, הטבח הנוראי הזה של שמחת תורה לפי הרמב"ם היה מתקיים כן או לא? כן. סליחו לי, כל הפיגועים בחיים שאנחנו שומעים, השבוע ברעננה היה מתקיים. 45 יהודים שנסו להתפלל ברשב"י במירון, היה מתקיים. אז מה זה משיח? אז למה אני רוצה משיח? מה זה המשיח? אני רוצה משיח, מה הולך להיות שינוי? איפה נרגיש את הגאולה? סתם יש מרצה גדול בארצות הברית, קוראים לו הרב אברמות חמלך. אז הוא אומר כזה בדרך כזה הומוריסטית, הוא אומר 40 שנה העולם כמנהגו נוהג, העולם הולך להיות נורמלי 40 שנה, זה כבר גאולה. אם העולם הולך להיות נורמלי 40 שנה, זה גאולה, שהעולם הולך להיות בפסים נורמלי. זה דרך מליצה. אני רוצה להבין, רבי נחמן ברסלב מאיר לנו את הגאולה באור יקרות, נתן לנו הבנה מה זה, מה אנחנו רוצים. הוא מבסס את הדברים על פי גמרא במסכת פסחים דף נ'. הנביא זכריה אומר פסוק על ימות משיח. מכובדיי, זהו פסוק שיהודי אומר אותו בכל תפילה יהודית, שחרית, מנחה ערבית, ימות חול, שבתות, חגים. והיה ביום ההוא, אומר הנביא זכריה, כשהנביא זכריה מדבר על ימות משיח הוא מתאר מדבר אחד מאוד קטן. והיה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו מה? שואלת הגמרא במסכת פסחים, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, והעיד נא, וכי עכשיו הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני יהודי שומר תורה מצוות, עכשיו הקדוש ברוך הוא בשמיים בורא עולם, הוא לא אחד ושמו אחד? אומרת הגמרא לא, ממש לא, בוודאי שלא. לא כמו העולם הזה, כמו העולם של ימות משיח, אומרת הגמרא. העולם הזה מתחלק לטוב ורע. יש ברכות לטוב ויש ברכות לרע. אדם שומע בשורה טובה, בעזרת השם שנשמע רק ונתבשר בשורות טובות. אתה הולך ברחוב, מישהו בא אליך, אחי, נולד לך בן זכר, אתה יודע, יש לך בית חולים, אתה עכשיו יצאת לעשות קניות, אומרים לך מישהו, ילדה. אדם שומע נולד לו בן זכר, מה מברך? ברוך הטוב, מה? חס ושלום, אדם שומע משהו, אתה הולך ברחוב, מישהו בא אליך באמצע חובך, חמותך נפטרה באמצע חוב. אתה יכול לקרוס מזה, חמותי. דרך אגב, תדעו לכם שכל המרצים האלה שאתה שומע אותם אומרים בדיחות על קלות וחמות, אתה מרגיש בזמן שהמרצה מדבר שזה יושב לו על כאב אישי. אז אני אומר לו, חמותי צדקת. היא אומרת תהילים כל יום. אבל לא כולם זכו לכזאת צדיקה. יש לי חבר נפל, אומר, הרב, התחתנתי. שבת ראשונה אני יושב בבית חמותי. כמה קובע ההרגשה בשבת הראשונה? מאור פנים, איך שמתייחסים אליך. אומר, אני יושב, היא מסתכלת עליי כמו מכשפה בלי מטאטא. אמרת לה, תרגי מהר, תגידי תודה שלקחתי לך אותה בכלל.
וראיתי שבא אליי ככה, במקום לריב איתה, אומר, עשיתי לה הפוך על הפוך, נכנס לחנות תכשיטים, יום ראשון, במקום לריב, אמר, נקנה אותה עם שוחד. קניתי לזוג הגילים 24 קראט, איטלקי. עשיתי לה מארז, הגילים מלמעלה, פרחים מתחת לכל, ולמטה שם לה אקדח, אמיתי. עשה לה מארז עם פרח, שלח לה, אומר, הרב, תראה איך זה עבד. יום ראשון היא מתקשרת אחרי שהבאתי לה, היא אומרת לי, שהכוח חתן יקר, לא היית צריך להשקיע 24,000 שקל תכשיטים? תודה. אבל הגילים הבנתי, אבל משהו במארז לא הבנתי. הבנתי איך הגילים זה מתנה, והפרחים זה קישוט, אבל מה זה האקדח? אמר לה, זה לעשות חורים. זה בשביל החורים הבאתי לה. אם תעשי את החורים מזה, אולי יירגע פה המתח. פעם שאלו בן אדם, כמה זמן חמותך מאושפזת בבית חולים? מרוב שהוא לא סבל אותה, כמה זמן היא מאושפזת? הוא אמר, עוד 3 חודשים יהיה חצי שנה, עוד 3. קודם כל שתשב שם עוד 3 חודשים. עכשיו זה בדיחות על חמות. אני למשל, כמה אנשים ב-104 ימים האחרונים בארץ ישראל קיבלו בשורות איוב? כמה? כל היפוגרטה שפותח חדשות, הותר לפרסום, הותר. עוד 2 חיילים, השם קום דמה לא נפלו, עוד 4, עוד 5, השם ישמו. בימים הראשונים חשבו שיש רק מהטבח עצמו 1,400, התבלבלו עם הגופות של המחבלים, 200 לא ספקו נכון, ירדו ל-1,200, עכשיו בתמרון הקרקעי הנוראי, השם ישמו שמה, נפלו עוד 200, עוד 10 חיילים, השם יקום דמם, שזה לא יאמן. כמה אנשים שמעו? לפחות 1,420 משפחות התבשרו בשורות איוב, רבותיי, שהאחד מיקירי משפחתם נפל. מה שמע היהודי צריך להתבשר, מה צריך לעשות כשהוא שומע בשורה שאחד מבני משפחתו, מה צריך לברך? אני התבשרתי, סליחה, אני חייב להרגיש מלבוש עליון. אני עכשיו סיימתי שנה על פטירת אבי מוריה, זכר צדיק הריני כפרת משכבו, יש כאלו שאומרים אחרי שנה לא אומרים הריני כפרת משכבו. כך אני התבשרתי על פטירת אבי שנה שעברה, בצורה מאוד טרגית. יש חברה, קוראים לזה ג'יבי, הם מייצרים חליפות של דתיים. זה ג'יבי, הלבשה חרדית חסידית, יש להם 50 עובדים. פנו אליי לפני שנה, פרשת השבוע, כי זה היה פרשת וישלח מולד. אנחנו רוצים לעשות שבת לעובדים, לא בארץ, בפולין, סמוך לציון של אחד מגדולי מורי החסידות, כמו לו בני ססרר בעיר דינו בפולין. כבוד הרב, תהיה מוכן לעשות איתנו שבת, אבל אנחנו רוצים הרצאות לא זוגיות, לא חינוך. דבר איתנו על שיווק, על הערת פנים ללקוח. אמרתי, ברוך השם, הפוך בה והפוך בה והפוך בה דמה. יש משהו אפשר לדבר בתורה, הכל. אמרתי, נדבר שיווק, כלכלה, מה שאתם רוצים. בכסף אפשר למצוא גם סולי בצע. אבא שלי דיין, אני לא ידעתי כלום, אבא שלי אדם בריא. ואמורי, בגיל 23, כבוד קדושת האדמו"ר מצאנז הקודם, בעל השפע חיים מינה אותו להיות רב בבית חולים, דיין של אב בית הדין. גיל 23 הוא פסק דיני נפשות. אתם יודעים איזה תיקים, אנשים לא יודעים מה זה רב של בית חולים חרדי. אני הייתי רואה בבית, אבא שלי תיקים על מה הוא יושב, הייתי רואה את כל הגוף שלי. אני זוכר מקרה אחד בעלה אבא שלי, תיק, יש לו סכרת ברגל, לא עליכם. לא עלינו, לא עליכם. הרופאים אומרים ככה, אם לא נחתוך לו את הרגל, תוך 3 חודשים הוא ימות. אם נחתוך לו את הרגל, יש מצב שיחיה 4 שנים. לחתוך או לא לחתוך? אבא שלי צריך לקבל החלטה הלכתית בזה. אמרת לו, אבא, איך אתה מקבל החלטות כאלה? זה דיני נפשות, זה קטיעות ידיים, גפיים. הוא אומר לי, כשהוא התמנה בגיל 23, הוא אמר לרבי, הרבי מינה אותו. הרבי הקים את הבית חולים. הוא אומר, איך אני אפסוק כאלה דיני נפשות? אמר לו הרבי מצאנז. אם אני ממנה אותך, אז הכוח של המשלח בתוך השליח, אז אתה קיבלת, אתה יד האריכת, אתה יד ארוכה שלי, אתה תוכל, אתה כאילו מהפה שלי מדבר. אני נמצא בפולין, ואמרו לי לדבר על שיווק, אני עולה בהרצאה הראשונה בין מנחה לערבית, לדבר עם העובדים של חברת ג'יבי, מתחיל לדבר על אבא שלי, בלי שליטה, כאילו מושכים אותי בפה. מדבר על אבא שלי, אני זוכר שסיימתי, הוא בא אליי, שהכוח אבל, רב, תתמקד מה שדיברנו, בהתחלה אמר לי ברמז. תשתדל לדבר על מה שסיכמנו, זה לא אירוע משפחתי פה, כן, אתה מבין? אתה לא ב7 ברכות משפחתי מדבר על אבא שלך פה. אנחנו הבאנו מטוס, עשינו פה חברת הפקה, הבאנו פה, זה הכל עלה לנו אלפי דולרים. אני לא מבין למה אני מדבר על אבא שלי. בסעודות שבת, שם אין חדר הרצות, אתה מדבר בין מנה למנה שעה, כל פעם, שעה בין הדגים למרק, עוד שעה בין המרק לדגים, בין המרק לבשר ובין הבשר למנה האחרונה, עד שעה 3 בוקר. אני בשעה 12,
בסעודה, כל הסעודה מדבר על אבא שלי. לא יודע למה, מה קורה לי, למה מושך אותי לדבר על אבא שלי. שעה 12, אבא שלי הדיין, הוא יוצא מהטיש, מהשולחן הקדוש של האדמו"ר מצאנז, ניגש אליו יהודי בקריית צאנז בנתניה, שואל אותו שאלה בהלכות שבת. כבוד הרב שוורץ, הוא שואל, אבא שלי דיין, אבא שלי ידע, מאות ספרי שו"תים בהלכה בעל פה. זה היה מדהים, היה אבא שלי הולך לישון בלילה, זו התמונה שחרותה לבן. ספרי שו"תים בהלכה ליד השולמיטה, זה לא לסגולה. זה היה בתחילת הלילה בצד אחד, בבוקר זה היה מה? בצד השני. אני יום אחד באתי אליו, אמרתי לו, תתי, אבא, מה אתה קונה שולח אותי לקנות לך ספרים עתיקים? כמה אני יכול לקנות לך? 100 ספרים. היום יש תוכנת מחשב, העולם מתקדם. יש תוכנת אוצר החוכמה, יש תוכנת שו"ת בר אילן. עולה תוכנה 15,000 שקל, אני מביא לך במחשב עם תוכנה, תוך דקה יש לך 52,000 ספרים. הוא אומר לי, אל תקנה לי מחשב. אמרתי לו, מה הבעיה? אל תקנה לי מחשב. אמרתי לו, מה הבעיה במחשב? הוא אומר, אני לומד מספר, אני רוצה לנשק את הספר לפני שאני לומד ולנשק את הספר אחרי שאני לומד. מחשב, אני לא יכול לנשק. אל תביא לי מחשב, מישהו יכול לנשק מחשב. ואני לא יודע מכלום, אני נמצא שם בפולין, בשעה 12 הוא יצא. ניגש אליו יהודי, כבוד הרב שוורץ, יש פה יהודי בקריית צאנז, הוא עשה עוגת יום הולדת עם הקדשה, עם מזל טוב, עם אותיות, עם שוקולד. הוא רוצה בשבת ללכת, לא לחתוך את העוגה, הוא רוצה למרוח על זה עוד שכבת שמנת מתוקה כדי להטביע את העוגה בעוד 20 סנטימטר, להטביע אותה. יש דין בשבת שאסור למחוק אותיות, יש בעיה? הרב מכיר בספרי השו"תים שאתה מכיר בהלכה, מותר לעשות את זה בשבת, עוגה עם אותיות, מותר למרוח על זה שכבת, זה לא נקרא מוחק אותיות בשבת. אבא שלי אומר לו, יש שו"ת נקרא שו"ת מהר"ש הלוי. הוא מדבר מזה, איך שאמר את המילים שו"ת מהר"ש הלוי, נפל על הרצפה והוציא את נשמתו באחת. אמר לי איש איחוד הצלה, הוא הגיע לזירה, הוא חיבר לו דיפיברילטור. אם יש עוד חשמל בגוף, עוד אפשר לעשות משהו. או מבחינה רפואית קלינית נדמה שכאילו אבא שלך נפטר עוד לפני שאמר את המילים שו"ת מהר"ש הלוי. אנחנו כרופאים אומרים, אבא שלך נפטר עוד לפני שאמר את המילים שו"ת מהר"ש הלוי. עכשיו אני לא יודע מזה, ואני מדבר על אבא שלי. בליל שבת אבא שלי לא בין החיים ואני מדבר עליו. בשבת בבוקר אני לא יודע שאבא שלי כבר לא חי. אני בשבת קודש, נמצא בפולין. מדבר על אבא. בשעה 4 סיימתי. בשעה 4 בצהריים. תפילת מנחה, סעודה שלישית. אמרו, לכו תנוחו בחדר עד שעה 6. ב-6 נעבור לקבר, לציון. שם נעשה ערבית, הבדלה, ותן לנו הרצאת המשך. לפי התוכניה אני אמור להיות איתם עד יום שלישי בשבוע. שעה 6. והמנהל של ג'יבי נכנס אליי לחדר, בלי רשות, בן אדם בלי טקט. פותח לי את הדלת במלון, בחדר שלי, אני יושנח. אמר לי ברמז, אני לא צריך הרבה. אבא שלי בעצמו היה רב של בית חולים, אני הייתי רואה, זוכר, איך אבא שלי היה מבשר כאלה בשורות איוב. הוא אמר לי ככה, מאיר תקשיב. ומאיר, אבא שלך אתמול התמוטט בנתניה, אנחנו עכשיו מזמינים לך כרטיס, אתה עכשיו חוזר לארץ. אני לא צריך, אבל נתתי צעקה. מה צריך יהודי לעשות? מה צריך לברך עכשיו? איבדתי לבד, קלטתי דבר מתוך דבר, נתתי צעקה, הרדתי את אמות הסיפים של הבלון. ברוך די נמס, אבא לא מלחיים, תתה לא פה. זה היום. היום אנחנו חיים בדור כזה, על דברים טובים תברך ברוך הטוב המיטיב. על דברים רעים, מה תברך? ברוך דיין מה? אבל מה אתם יודעים מה השוני של ימות משיח? פה שימו את האצבע. בא רבי נחמן אומר, בא נביא זכריה ואומר, הלבביה ביום ההוא, כשיבוא מלך המשיח יהיה השם אחד ושמו אחד. זה יהיה השינוי הגדול ביותר. לא יהיה עולם כמו היום של 2 ברכות, אלא יהיה עולם של ברכה אחת. איזה ברכה יהיה? כל ימות המשיח הולך לעבור לקוד הפעלה. על הכל לברך הטוב אמיתי, כל מה שתראה. כבוד הרב, עכשיו סתרת את עצמך, מיני ובי. הרי אך לפני כמה דקות תראה את דברי הרמב"ם שעולם כמנהגו מה? נו, אז מה אתה רוצה להגיד לי? שאני במשקפיים של ימות משיח, אם אני עכשיו חי בימות משיח, ואני אסתכל על הטבח הזה של שמחת תורה, אני אגיד על זה הטוב אמיתי, מה טוב בזה? שבאו מחבלים רבותיי שם לקיבוצי עוטף עזה, ולא רוצה לתאר תיאורי זוועות עכשיו, וכפתו ילדים ושרפו אותם חיים. על זה אני אגיד, הטוב אמיתי, ואתה תגיד על זה. איך? מה טוב להגיד הטוב אמיתי על אסון מירון?
45 יהודים הלכו לרבי שמעון בר יוחאי להתפלל, חזרו הביתה בשקיות של זקה, עם ראשי תיבות זקה, זהו, קברנו אותו, זהו. מוריי ורבותיי, מה נברך על זה? מוריי ורבותיי, מה נברך על זה? מה נברך על זה? הטוב אמיתי. דרך אגב, אני נתתי את ההרצאה הזו בים המלח, שאני לא יודע מי בקהל, אני נותן דוגמאות, מרצה, אחד העצות של מרצה, תן רצף של דוגמאות כדי שהמסר יעבור עד הסוף, אז אני נותן רצף, אני אומר, אסון מירון, נגיד על זה טוב אמיתי, אסון של הפיגוע של האחים הלל ויגל יניב, אתם זוכרים מה היה? בצומת חווארה, השם ישמור, צרות אחרונות משכות את הראשונות, על אסון של האחים הלל ויגל יניב, מה נגיד? ברוך הטוב ומה? אז אני ממשיך, אני אומר, האסון של האחים פלי, אתם זוכרים? היה צומת רמות, אחים פלי, הגיע מחבל ערב שבת, דרס שני אחים, ילדים, ופתאום אני שומע כל הקהל עושה לי ככה, אני לא ידעתי שהאמא נמצאת בקהל, פתאום הרגשתי שאני בצפריה ברמת גן, כולם עושים לי, היא פה, האמא פה, לא, אני ממשיך, למה? זה קשה להגיד, אני צריך לדעת איך להגיד. בימות משיח, אנחנו נסתכל על הפיגוע של האחים פלי, ונגיד על זה, איך? אז למה היום אני לא אומר טוב? למה אז כן והיום לא? היום, ופה רבי נחמן מדגיש. מה הסיבה שהיום אנחנו אומרים ברוך דיין האמת, ואז נגיד אותו, היום אנחנו חיים בעולם שמחולק לזמנים, עבר, הווה ומה? אתה רואה הווה. למה אתה לא? אתה לא, זה נראה לך רע, אין לך מספיק נתונים מהעבר, אין לך מספיק נתונים מהעתיד, זה נראה רע, תברך ברוך דיין האמת, אבל שימו את האצבע, אבל ביומות המשיח השוני הגדול יהיה שמימדי הזמן הולכים להשתנות כעם קדוש, לא יהיה עולם כיום עבר, הווה ועתיד, על כל מימדי הזמן תראה אותם קורה עכשיו. זאת אומרת, נניח שאני אסביר, תיקח את כל החיים שלך, ואתה תראה אותם פרוס בתמונות, מסודר בתמונות, לא רק בגלגול, זה בכל הגלגולים, ומסודר דבר דבור על אופניו, איך הסיפור שלך מתחיל, איך הוא מתקדם, איך הוא ממשיך, ותראה את הדברים קורים כאן ועכשיו, פתוח עכשיו, זה קורה בבת אחת, תראה את כל החיים שלך, אז תפתרי נקח כל דבר קשור למה, ותגיד שזה טוב. אני תמיד ממחיש שזה בהמחשה, יש היום נושאים, איך קוראים למכשיר הזה שמנווה דרכים? וייז, נסעתי איתו פעם, הוא הקפיץ לי מודעה, מצאתי לך מסלול קצר. אהבתי, הלכתי איתו. הייתי עם הרב רב שלמה לוינשטיין באוטו. לוקח אותנו 20 דקות סיבובים מהווייז, הוא מכניס אותנו לבית העלמין וצועק לנו ברקע, הגעת ליד, ככה בבית העלמין הוא צועק. מסלול קצר, הגעת ליד, אפשר לקבל ציוד. שם ישמור. עכשיו, אני נוסע ואני, בגלל שיש לי טלפון כשר, אני לא רוצה להחזיק טלפון, השם ישמור. להחזיק את הטלפונים, אתה רואה עם אנשים כאלה זקנים בבית כנסת, עם זקן כזה, באמצע קדושה, הוא שם רטט, הוא עושה קדוש, וגם בפלאפון, קדוש. הוא רואה את זה, אז הוא מוציא כמו, ומתחיל כמו הכהן הגדול, באמצע בית כנסת, להצליף, אחד למעלה, 7 למטה, כמו הכהן גדול. אבל אני מחזיק כשר. נו, במה צריך וייז? אני צריך לנושא הדרכים. שאלתי את הרב, תשים את זה באוטו, חסום בתוך, לא בטלפון. שיהיה לך מובנה, כמו שיש במכוניות, שיש לך ככה, לא יכול לעשות כלום, מובנה באוטו. אז אני חזרתי לפני שבועיים הביתה, מוצא שבאתי בצפון, שבת בכינון, חזרתי הביתה, אשתי אומרת איפה? אני הורדתי אותה ועשיתי להרצאה, חזרתי הביתה, אומרת איפה אתה? אמרתי לה, תקשיב, תסתכל בבית, אני מכיר את הדרכים ליד הבית, אני בעיר שלי, מכיר את כל הדרכים. אמרתי לה, 4 דקות אני צריך. 4 דקות, היה מחסוק משטרתי חג מלמעלה, למה חג? אם שמעתם לפני שבועיים, מצאו מטען באשדוד, עוד לא יודעים, זה מטען ממש גדול. עוד לא יודעים אם זה לאומני או פלילי, המשטרה חוקרת. איך שאני עשיתי ימינה, הכביש היה חסום ל4 שעות, אני אמרתי 4 דקות, 4 שעות היינו תקועים. אז למה הוא צוחק עליי זה מלמעלה? כשהוא קלט אותי בגלי הטלפון, שאני אומר לאשתי עוד 4 דקות בבית, המסוק המשטרתי מעליי צחק עליי צחוק מתגלגל. למה 4 דקות בבית? מה אתה עושה צחוק? אתה יודע איפה אתה תקוע? 4 שעות. אז למה הוא צוחק? כי הוא יודע מה יש ימינה, ואיך שאני פונה ימינה, הוא יודע שיש מטען, אז הוא צוחק, הוא יודע מה יש בפנייה הבאה. אז רבותיי, בורא עולם יש יותר גבוה ממסוק, יש אשקיפה, ממעון קודשך, ממעל השמיים, הוא רואה את כל הפניות בדורות הקודמים,
בכל הצמתים, מה היה ימינה, מה היה שמאלה, מה היה בדור הזה, איך כל הנשמות שלך קשורות, וכל מה שאתה עובר, הכל מדויק ודקדוק דק, הכל תראה חי, בימות משיח תראה את זה, וממילא תראה את זה, תבין הכל, איך קשור להכל, ממילא מה תברך? בא רבי נחמן מברסלב קהל קדוש, ואני באתי לפה בשביל זה, ואמר חבר'ה תראו, אתם רוצים לחיות כבר עכשיו בימות משיח, כן או לא? מי לא רוצה? איך הם אומרים לי בסמינר, אני אוהב את הדיבור הזה של ישראלים, בא מרצים, מדברים 3 ימים, בא לך, כבוד הרב תקשיב, דיברת 3 ימים, עכשיו תן לי לדבר, מה תדבר? תקשיב. אני חולק עליכם הדתיים, אתם, מה הדתיים אתם אומרים? גן עדן והגיהנום זה שם, כבוד הרב לא, אני חולק עליכם. אני אומר, הגן עדן והגיהנום זה פה אח שלי, זה פה. זה פה? הרי אני הראשון בעולם שרוצה פה חיים גן עדן. יש לך אבל נוסחה, איך אני עושה שהחיים שלי פה? אומר רבי נחמן מברסלב כאן בתוך דברי הגמרא, פה מקופל הסוד, מי שרוצה לחיות כבר עכשיו בימות משיח, מה אתה מחכה להגיע לימות משיח ואז להעביר את החיים שלך למצב שאתה מברך על הכל הטוב? קח את כל ההפעלה של ימות משיח ותפעיל אותה בחיים שלך כבר פה. תתחיל כבר, תרגיל את עצמך כבר עכשיו על כל מה שעובר עליך לברך הטוב אמיתי. הרי אתה חי פה מהן עולם הבא, אתה בן עולם הבא, אתה מהן עולם הבא בפועל לא תצליח כי אין לך מספיק נתונים, אבל מהן קח את הבחינה. אומר רבי נחמן, כל שמול ביטוי, זה הראשון של רבי נחמן, כל מי שעל כל מאורותיו מברך הטוב האמיתי, זאת הבחינה, היא הבחינה של מהן עולם הבא. זאת הבחינה, היא מהן עולם הבא. אני לוקח את המשיח, אני לא צריך לבוא למשיח, אני מביא את המשיח אליי. אני עכשיו מברך. בוא נעשה תרגיל, בוא נתרגל את זה בבקשה. בואו נדמיין שזכינו כבר, שהיינו זכינו כבר לגאולה. בואו נדבר סלנגים קצת של ללמוד משיח. אנחנו אוהב סלנגים. אתה שומע, אתה מאמין לי, לראות בחור סלנגים. לא מאמין לי, באמא. בספר תורה, בראש של ויקי. סלנגים. בואו נדבר סלנגים של ללמוד משיח. מה שלומך אחי? עכשיו לכולם יש בעיות, אני רוצה לשמוע פה, אני חוקר. יש פה מישהו שיכול להעיד על עצמו שאפשר לעבור את החיים האלה, אפשר לעבור את החיים האלה במסדרון הזה בלי שריטה באיזשהו שלב בחיים? יש מישהו? אמר כבר דוד המלך, כל משבריך וגליך עליי מה? אמר איוב אדם לעמל מה? רווקים ורווקות יש להם בעיות איך למצוא זיווג. נשואים נשואות חלקם בעיות איך להתפטר מהזיווג. אחד רוצה להתחתן, השני רוצה להתגרש. תבוא אחרי הרצאה, תעמוד לידי, תראה, כל אחד מבקש ברכה ופתאום משום דבר הפוך. אחד פעם שאלתי אותו, מה שלומך אדוני ברוך השם, מה שלום אשתך שתחיה? הוא אומר לי, אשתך שתחיה, שאשתך שתחיה. לא שאשתי שתחיה. פעם שאלתי יהודי בן כמה אדוני, אומר לי בן 56, בת כמה אשתך? אומר לי בת 60 פלוס, אבל זה הפלוס היחידי שיש לה לאישה. יש אנשים שבהתחלה לא הצליחו, באישה הראשונה הצליחו, באישה השנייה לא הצליחו, יש אנשים הפוך, חבר, אתה מספר את זה, חרותי בזיכרון, אין חבר, למדתי בישיבה, הבחור, משי, מה זה, נופל צופים, הגיע לגיל הדודים, שטחו לו שטחוך, מה זה, גם זכה לאישה טובה, חתן, חי בנעימים, שם שמו בר מינן, שנה אחרי חתונה לא היינו, קיבלה את המחלה הנוראית על שונאי ישראל, שיבוא על סילואר בקרוב אמן, ועל טרלללה, על כל שונאי ישראל, מחשמו. 3-4 חודשים טיפולים פה, כימותרפים, בוסטון, טק, נקטפה. היה אלמן 2 התחתן עם אישה אחרת, אבל זה כבר לא היה אותו סרט כמו הראשונה. וואי, נפל עם רולה. משהו מפחידה. אני רואה אותו בבית כנסת אצלי, אף פעם אני שומע אותו מתפלל, הרי אסור לבקש בקשות אישיות, יש את הנוסח שתקנו אנשי כנסת הגדולה בתפילה, אבל איפה מותר לבקש בקשות אישיות? שומע תפילה, אלקיים מצור, אני רואה אותו לידי עושה ככה, רק ביידיש, זה נשמע מה זה יפה, אז הוא אומר, תת זיסו, אבא מתוק שבשמיים. אנו קיבלנו על עצמנו חרם של רבנו גרשום, שאסור לנו לקחת 2 נשים, זה חרם של רבנו גרשום מאור הגולה. הוא אומר, בנו של עולם, אתה אבל לא קיבלת על עצמך את החרם. אתה, מותר לך לקחת גם 2 נשים.
ריבונו של עולם, תעשה לי טובה. אם לקחת את הראשונה, עושה טובה. אבל תיקח גם את השנייה. אני לא יכול יותר. אין תפילה של בן אדם. אף פעם לא שמעתי תפילה מיוחדת כל כך. תפילה, שם שמו. מוריי ורבותיי, יש נשים שנפלו עם בעל בן בליעה על הגמרא. תמיד אני אומר, אנשים, הרבה חכמים כילסו את הדברים שאני פעם פירשתי, מאמר חז"ל, יש גמרא אומרת ככה, כל הנותן את ביתו לארץ, מי שנותן את הבת שלו לארץ, כאילו כפתה ונתנה לפני מי? הארי. מה הארי דורס ואוכל? אז לא הבנתי למה הארי, חסר בעלי חיים שאוכלים בשר. נמרים אוכלים, ברדלסים אוכלים, יגוארים אוכלים, צבועים אוכלים, דובים אוכלים. מה העניין של הארי? יש עוד בעלי חיים שדורסים ואוכלים. אני אמרתי פעם, לפעמים, באה בחורה חוזרת בתשובה תמימה. אני לא מכירה את העולם החרדי, אני מתעסק בעלי תשובה, יש לך נותנים לחתן, ספר תורה מהלך, ברור. פתאום נכנס אחד, 200.5 אורכו, 4.5 קומתו. איך היא אמרה לי, אני התקשרה לשטחה, והבנתי, הבטחת לי ספר תורה, אבל למה הצמדת גם את ההיכל? הבאת קומפלט, הבאת את הספר, את ההיכל, הבאת הכל כלול, הבאת. והוא מתחתנת עם הבחור, אמרו לו, בחור עושה פרוש, צדיק, ירא שמיים, צדיק. פתאום מבוא מתחילה, הבעל שלה, היא לא יודעת, מתחיל להתנהג הנהגות מוזרות. היא יושבת איתו בשולחן, אני אומרת לו, מה זה? מה אתה עושה? הוא אומר לה, תקשיבי, את לא מבינה, זה על פי הארי הקדוש. זה סוד השם בעיניי, זה סוד שאת לא מבינה בזה. זה על פי הארי. אחרי יומיים, עוד הנהגה מוזרה. מה אתה עושה? מה אומר לה? את לא מבינה, זה על פי מה? הארי. אחרי שבועיים, עוד הנהגה מוזרה. מה אתה עושה? מה אומר לה? על פי הארי. אומרת התורה, מי שייתן את הבת שלו לארץ, כאילו נתן אותה לפני הארי. הוא כל היום יעשה לך לפי הארי הקדוש. ואיך תתמודדי עם תופעה כזאת? את לא מבינה, זה סוד, זה על פי הארי. מה קורה פה? קהל נחמד. עם כל זאת, גם אם התחתנת עם בחור שעושה לך כל דבר לפי הארי הקדוש, ואת לא יכולה לחיות. ואת אומרת שאם הקדוש בחור גזר עליי לחיות עם כזה מין ברנש, אני אומרת שזה לטובה. מי שחיה כזאת, אימה היא, בואו תגידו, אתם תגידו את המילה, אני מחכה לראות אם הבנתם אותי, היא חיה בעולם הבא, היא בת עולם הבא, היא לקחה את כל ההפעלה של העולם הבא והיא הפעילה את זה פה. לאחד יש לו בעיות בבריאות, לשני יש לו בעיות רבות משכנתה ומשכנתה. מה עולה לכם יותר יקר, משכנתה או משכנתה? מחקרים נעשו אצל גברים לאחרונה, העידו שמשכנתה עולה יותר ממשכנתה. איך אמרה לי, הרוויחה 30,000, בחור אמר לי, הרוויח 30,000 שקל בחודש בתור אבק. נפגש עם בחורה בשידוכים, אמר לה, אני מרוויח 30,000 שקל. נראה לך שאת תצליחי לחיות מזה? אמרה לו, אני אצליח לחיות. השאלה, ממה אתה תחיה? אני ודאי אצליח לחיות. אני ודאי אצליח לחיות מזה. ככל כמה, עכשיו תגידו, אם לך בן אדם הוא בן עולם הבא, מי ידע, מה נוסחה, איך לבדוק את זה, בן אדם הוא בן עולם הבא? לפי רבי נחמן ככה. אם אתה רואה בן אדם שמסוגל לברך גם על דברים שנראים לא רעים, הוא מברך על זה טוב, הוא נקרא בן עולם הבא. הוא לקח את ההפעלה שלו, הוא חי עם הפסיכולוגיה של עולם הבא, הוא הפעיל את כל ההפעלה שלו, הוא בן עולם הבא, הוא בן עולם הבא, הוא חי עולם הבא, הוא חי את ההפעלה הזו. מוריי ורבותיי. כן. כן. כן, נכון. עכשיו תוך כדי, נכון, נדברי בו. שם כתוב הטוב שניתנו לקבורה והמטיף ש... חז"ל פירשו את זה, שזה על מה הטוב המטיף. פה זה בחינה. גם אם אתה לא רואה את הטוב, אתה לא יודע על מה, אתה מנסה לקחת את ההפעלה הזאת ולהפעיל אותה. כך, אני אומר לאנשים, זה סוג של... תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני יכול לענות לכם יותר גבוה, או ש... כי אני רואה פה חלק כבר מתקשרים עם המלאכים, לכן אני אשתור עליהם. אפשר אני יודע שזה לקחתי סימן, מאיפה יודע מתי לסיים הרצאה. אם מאשרים לי את ההרצאה פעם אחת,
אם זה אישור חד פעמי, אני ממשיך, אבל אם האישור הוא כל 2 דקות. אז אני מבין, היום אתה לא תקבל שכר על הדרישה, אלא על הפרישה היום. הרב, אני כן. חושב זה שרואה את הכל בטוב, כן. ובאמת זה כביכול הטוב האמיתי, אז יכול להיות שיש לו את החיוב, זאת אומרת חיוב פה, שהוא רואה את הבריאה, מעשה הבריאה, הכל בצורה חיובית ולא שלילית, הכל לא בסדר. כן, אני רוצה, מדויק, זה מה שהתכוונתי. אלה הם פני הדברים. אני רוצה להגיד לקהל, אני רוצה לתת עוד קטע אחד. אני הוספתי בעקבות מה שקרה בשמחת תורה לשולחן שבת לילדים שלי עוד קטע שהייתי, אני במשך שנים עושה משהו שאנשים לא הבינו אותי, אני אפילו אספר משהו אישי, אני אספרתי את זה פה בלימון בכמה מקומות. אני אומר שאמונה זו לפי שריר. מה זה שריר? יש שרירים, אם אתה לא מאמן אותו, מפתח אותו בצורה יומיומית, מה קורה לו? מתנוון. יש חרדים, אומרים, אל תדבר איתי, אני בא לפעמים חרדים, מה נושא? אני לא הולך לדבר על אמונה פשוטה. אני נכנס, מסתכלים עליהם, הלו, אתה לא בסמינר פה בערכים, אנחנו אולטרה אורתודוקס, אנחנו חרדים, עם כל 8 בגדים של הכהן גדול, עם ההשתרה, עם הגלגלים, עם הפאות, עם הזה. אמרתי לו שיהיה לך גלגל של מגנזיום. כי הרב הקדוש מרוז'ין אמר שבדור של משיח, הבלבול יהיה כל כך חושך יכסה את הארץ, שיהיה מצב שאנשים, כדי להאמין, כך הוא אמר, ורב נחמן גם כותב את זה, כדי שיהודי יישאר בימות משיח להאמין בבורא עולם, באמונה פשוטה, לא אמונה של דרגות, זה יהיה קשה, כמו לטפש על קיר חלק. אנחנו רואים, האור והחושך משמשים בערבוביה, אתה לא יודע מי צדיק מי רשע, אתה רואה אנשים עם כאלה סקנים, אתה שומע חדשות נופלים בעבירות חמורות שאתה אומר, אתה משתגע, אל תסתכל בזקנקן, אל תסתכל בזקנקן, אלא במה שיש בו. מוריי ורבותיי, אז אני עושה תרגול אמונה, ויש אנשים שנולדו עם נכים, שם ישמו בר מינן, אז הוא לא יכול להפעיל איבר, הוא נולד, יש בן אדם נולד עם איבר תקין, רק נפל עליו מפולת, אומר המגיד מדובנה, אם לא תזרים באדם שנפלה עליו מפולת ולא זורם דם באיבר, הוא מתנוון גם אם נולד עם דם תקין. בן אדם נולד בבית חרדי, אם הוא לא יפתח את השריר הזה של האמונה, הוא יתנוון. זה שריר, זה לאמן אותו. אני כולל שבת לפחות, אני אומר, כל יום צריך, אבל מינימום פעם בשבוע, מינימום. אני חוזר מבית כנסת, אני הרבה בבתי מלון כאמור, עליי נגזר להסתובב בבתי מלון, כל רב התיקון שלי. פעם אמרתי לבורא עולם, אם גזרת עליי את התיקון הזה, לפחות שזה יעשה בשלמות ב5 כוכבים. אני לא רוצה להתגלגל עוד פעם לעולם השפל הזה, בגלל שחסר כוכב אחד במלון, אתם מבינים את זה. שזה לבוא את כל הסיבוב, תן לי לסיים את התיקון. אני חוזר מבית הכנסת, בדרך כלל בבתי מלון, אני עושה ככה, שלום עליכם, שלום למלאכים, הרי הגמרא אומרת בספר שבת, 2 מלאכים מלווים את האדם, מהבאים לבית כנסת, כידוע הגמרא שם. בשרים לאישה אשת חיים, מא' עד ת', אשת חיים נמצא בית בתה. ואנחנו על פי הארי האמיתי הפעם. נוהגים לשיר, שיר, אתם ספרדים גם נוהגים לזה, אז עבר בשבחים נתקו לסעודתה, נוהגים לפני קידוש רוב קהילות הספרד. מה נברך את הילדים שלי ברכת שבת קודש, ברכת הבנים, כמנהג קהילות ישראל, ואז עושה להם ככה. כל שבת שואל אותם שאלות. אם הילד שלי לא יענה לי, כל אחד מהם, מקטן והגדול, מאז שהם עומדים על דעתם קצת, מאז שהילד מצליח לדבר ולחבר משפטים. אם הוא לא אומר לי כן על כל שבת לפני קידוש על השאלה הבאה, אני לא עושה קידוש, לא עושה קידוש. יעלו שמיים, הוא בבית מלון, הילדים משתגעים, המארח שם, המאכלים, זה עולה להם בהפעם למספחם. אז תגיד כן. אם לא אין קידוש. זה גם ככה. קינדלך, עכשיו אתם תראו, הקהל ישמע פה באי נוחות, כי אחרי שמחת תורה, השאלה הזאת נשמעת ממש מקוממת, אבל אני מעיד אני בבית כנסת, לא שקר לכם בבית השם. אני עושה את זה שנים, עשרות שנים, נראה לי. קינדלך, אבא אוהב אתכם, יש לי שאלה עליה. אם יבואו אליכם חס ושלום מחבלים בשבת, שנים אמרתי להם את זה, קרה עכשיו מחבלים בשבת, אז אם יבואו אליכם מחבלים בשבת ויחטפו אותך ויכניסו אותך לתוך מנהרה,
יצמידו לך אקדח לרקה ויגידו לך ילד, או תחלל שבת אם לא יורים בך. יש לי בן, הוא התחתן עכשיו לא מזמן לפני כמה חודשים. הוא יום אחד, בן לא יכול להגיד ביקורת לאבא ככה בפנים, אבל בין השורות הוא ניסה לרמוס לי, הוא אומר לי, אבא, מי אני שאני אדבר את אבא שלי? אבל נשמע לך נורמלי להתחיל ככה שולחן שבת, כל שבת בשולחן, מחבלים, מנהרות תופת, נשקים. זה שולחן שבת שלי. עכשיו התחתן, הוא התקשר אליי, הוא ריגש אותי מאוד, אני הרבה זמן לא התרגשתי ככה, אמר לי, תעתה, לא הבנתי מה אתה רוצה ממני, חמת אותי, פיתחת לי את השריר של האמונה ברמה. אומר לבן שלי, אם יגידו לך, עוד תחלל שבת, אם לא יורים לך, מה אתה עושה? הנה אבא, בשבת זה יותר חזק, אני עם השטריימל, עם הפרווה, כל הכולי עוד והדר, קומה של שבת, עם הפאות, הנה אבא עם שטריימל, הנה אבא עם פאות, עם המזקן, הנה אבא עם ציצית, אני פוקד עליך, חלל שבת ואל תמות, וחלל חזק, כפיקוח נפש מה? דוחה שבת, כמה פעמים אני עם הידיים האלה חיללתי שם, זה לא נקרא, זה חילולה, זוהי קיומה. הנה הבן הזה שאמרתי לכם שהוא התחתן, הוא נולד לי גם בבית מלון, מרוב שאני בבתי מלון. היה מלון בבת ים, קראו לזה מלון סן. היום ראש העיר שם, הלחייני הקודם, ראש העיר הוריד, בנה בניין גורד שחקים ליד הים, עשה כסף מנדל"ן, הוריד את המלון ובנה בניין לגוב. לפני 24 שנים, עכשיו היה לי יום הולדת. הייתי במלון סן בשבת של ערכים, שבת שעה 3 בצהריים, שיא האקסטאזה, נותן הרצאה, מתלהב על הבמה, 300 איש. אשתי נכנסת באמצע הרצאה ורומזת לי שהיא צריכה ללדת. אמרתי, קהל קדוש, שבת שלום, ההרצאה נדחית להזדמנות אחרת. אני נאלץ לנסוע לבית חולים. עכשיו זה היה קהל חילוני. מה, הרב בעצמו הולך לנהוג עם הרב? אמרתי, לא על ידי מלאך ולא על ידי שליח. כשיש מצווה לחלל שבת, יש הלכה בהלכות שבת, זה צריך לעשות את זה על ידי גדולים. אני חייב לספר לכם דבר בתוך דבר. אבא שלי היה דיין, הרב של בית חולים. אני הייתי פעם ליד אבא שלי, כולם מכירים את אבא שלי, אמרו שהוא היה דיין תקיף מאוד, אבא שלי היה תקיף. פעם אחד הוריד הכשר לאיזה מאפייה בנתניה, יום אחד, זוכר מישהו בא, אני בא של שני עבריינים, קוראים לאבא שלי למטה, אמרו, תראה איך, אנחנו הולכים לשרוף לך את הבית. תביא גפרורים, הוא אמר לאבא שלי, תביא גפרורים, מה יש לך גפרורים בתמימות? העבריין הזה אומר, אנחנו באנו לשרוף לרף את הבית. אבא שלי, תתחיל במטבח. הייתי יום אחד ליד אבא שלי בית חולים בשבת, והייתי מרבה איזו אישה, לא עליכם, ממאה שערים, נולדה עם גידול נדיר, יצאה לה מהבטן כמו עובר בחוץ בגידול, השם ישמור, משהו נוראי, עם ניקוד, משהו נחריד. וזו משפחה של פנאטים, קיצוניים, אדוקים, מה זה, בקדושה, כן? אז היה צריכים שם לטפל, זה חשמל, צריכים לפרק את החשמל פעם ביום ולחבר את החשמל. אז אבא שלי שואל את הרופא, מה המצב, כמה זה פיקוח נפש? אבא שלי אמר, מה צריך לעשות את זה בשבת לכתחילה? אז הוא אומר לאבא שלי, צריכים לפרק את החשמל ולהטעין, לפרק עם חשמל, מברג היה, לפתוח את החשמל, חיבורים של המערכת ניקוז של המוגלה ולחבר את זה. הוא אומר לאבא שלי, ומי אומר שמותר? אני אומר לך שמותר זה מותר, אני עושה את זה, תביא לי את המברג, שבת, רגע אבא שלי. אני לא אומר לך מותר, אז מותר, מי פותח את זה בשבת? הרופאים היו יודעים ככה. אם מותר, זה מותר. על ידי גדולים הם עושים את זה. אז הם ראו אותי, כל הסמינר, אנשים לא דתיים, אמרו, הרב בשבת, נכנסתי לאוטו מהר, באמת, מרוב פחד, שכחתי את הקוד של האוטו. שבס קודש, נפשי חולת אהבתך. עליתי על האוטו, אני אמרתי, ניקח את האישה לבית חולים הכי קרוב, מה בית חולים הכי קרוב? לא, אני הייתי בבת ים, הכי קרוב, זה וולפסון, 8 דקות נסיעה, פתאום אשתי נכנסת באוטו, באה אליי, אמרתי, אני לא רוצה וולפסון, מה לא, זה רוצה לטייל איתי עכשיו? שבס, גוואלד. היא אומרת, אני מדברת אותך צפוף, קח אותי לבית חולים לידו. כאמור, אבא שלי רב בית חולים, שקולטים שזה הקלה של הרב בית חולים בא ללדת, המילדות ישר שמים לה חדר לידה פרטי, מיילדת פרטית, אבל לא עוד 40 דקות נסיעה. מה ההלכה אומרת? אישור הדעת של היולדת, גם זה פיקוח הנפש. אני, כמו שאתם רואים אותי, בשבת נוסע ליילון, משתחיימן. לא אשכח, אחד חילוני הוריד אותי לשוליים של הכביש, הוא אומר לי, זה פורים היום? דוס, מה אתה עושה פה? אמרתי, תפנה את השטח, אין לי זמן למשחקים, אשתי קוראת ללדת.
כן, אני אומר לבן שלי כל שבת לפני קידוש, אם יגידו לך או תחלל שבת, אם לא יאמר לך, בני יחלל, איך לשון ההלכה? מוטב תחלל שבת אחת, בכדי שאחר כך תוכל לשמור שבתות הרבה. אני אומר לבן שלי יותר מזה, אם יבוא אליך מישהו מחבל עם בשר, שאני לא אומר את השם של הבעל חי הזה אפילו בשם. אתם יודעים מה אני מתכוון? הנמוך. מאלה שמסתובבים הרבה בחיפה. ויגיד לך ילד, או אתה בולע בשר דבר אחר, אם לא יורים בך, מה אתה עושה? כל שבת הם לא נשאר. בני, המצווה זה דבר מאוד חשוב, אני מול המצווה בחיים, החיים יותר חזקים מהמצווה. אלה המצוות שיעשה אותם האדם וחי בהם, דרשו חז"ל וחי בהם ולא שימות בהם. זה דוחה שבת, זה דוחה כיפור, זה דוחה מחלות אסורות, דוחה. אבל חוץ משלוש שבועות, ואז אני אומר לבן שלי, תסתכל עליו שלך בעיניים, עכשיו תסתכל עליו דגל גל. אם יבוא אליך אבל מחבל עם פסלון כזה קטן, פסל, פחות מ10 סנטימטר, יגיד לך ילד. או תשתחווה לפסל לשם עבודה זרה, ואם לא יורים בך, מה אתה עושה? עם כל אחד מהילדים שלי לפני קידוש, ולא בכל ענות חלושה. יש לי ילד קטן, ג'ינג'י באמך, שהקדוש ברוך הוא נתן את כל הצבעים. יש לי אחד בן 3 עכשיו, שיאריך ימיו בטוב, שיגדל צדיק, אמן. הוא באמצע שמאתר אלוהיך, הוא כבר עושה את התנועה, אני אומר לו ככה, הוא אומר לך עם נשק, אתה עושה לו ככה, לא עם עיניים משפלות, אתה מרים את העיניים, אתה אומר לו, תן כדור, כדור, שככה כדור. מה זה אמונה? אם אני לא אגיד לבן שלי על מה אתה יוצא להיהרג, אז אני מדבר כמו חילוני ברחוב. היית שואל, לך תבדוק אותי, איך תדימון ברחוב, תשאל בן אדם, אתה מאמין באלוקים? הישראלים קופצים עליך. בוא הנה, תסתכל עליי ככה. מאמין בלב. מה אתה מאמין בלב? אני עושה צבא בלב. גם חתמתי קבע בלב. פלא שיש כל כך הרבה אנשים עם בעיות לב במדינה. מה זה דתי בלב? תינוק יהודי נולד לא עושים לו בלב. המצווה הראשונה שעושים לו זה עם דם, ואומר לך בדמייך מה? בלי דם יש אמונה. אם ילד אתה לא יודע להגיד לו לא, יש גבולות, פה זה דם, פה אתה צריך יש 3 עבירות שהתורה אומרת עליהם ייהרג ואל יעבור, גילוי עריות ושפיכות דמים ועבודה מה? זה היה שנים, זה הייתי עושה שנים. עכשיו בעקבות שמחת תורה הוספתי עוד מילה ועכשיו מקרבנו שלב הסיום. בעקבות שמחת תורה אמרתי, כדאי לך עכשיו אתם מוסיפים עוד מילה לחיים. זה הוצאתי מהמדרש, במדרש כתוב ככה, מדרש פליאה. צדיקים אוכלים מהגזל, אומרים קדר לעומר ואוכלים מהמבשל. מישהו הבין מה דיברתי? צדיקים אוכלים גזל. גזל. צדיקים אומרים קדר לעומר. אומר לכם משהו המילה קדר לעומר? זה מלך שפה מאזור ים המלח, איך קראו לו? קדר לעומר, שם 4 מלכים, מלך שינר, מלך אלם, קדר לעומר מלך אלם. מה הקשר להגיד שם? חסר להגיד שמות של מלך. צדיקים אומרים קדר לעומר. מה הקשר להגיד את השם של המלך הזה מים המלח? ובכן, צדיקים אוכלים גזל, אומרים קדר לעומר ואוכלים מהמבשל. רק הצדיקים אוכלים מהמבשל, אתם גם אוכלים משהו. אשתי, יום שלישי היה קוסקוס. היה קוסקוס. אשתי עושה קוסקוס לא קנוי של עושים בסיר, בעידוי 3 שעות, כמו מעשה הקטורת של פעם. מוריי ורבותיי. גם אני אוכל מהמבשל, נדמה לי שגם אתם אוכלים מבשל. מה פשר המדרש פליאה הזה? צדיקים אוכלים גזל, אומרים קדר לעומר, אוכלים מהמבשל, יסברו לך. גזל, ראשי תיבות, גם זו לטובה. קדר לעומר ראשי תיבות, כל דאביד רחמנה מה? כל מה שהשם עושה הכל לטובה. מבשל ראשי תיבות, מסתפק במה שיש לו. אני מתוך 3 המילים האלה הוצאתי לילדים שלי מילה אחת, ואמרתי להם שימו את זה בארנק. איזה מילה? קדר לעומר, מה דיבנה? אם מגיע משהו שנראה לא טוב בחיים, איזה מילה? כל הרעיון שאמרתי פה, לתמצת אותה במילה, כי קשר לאדם להגיד עכשיו יסודות, להגיד משפטים. מילה אחת, קדר לעומר. התקשרו אליהם מהבנק, אמרתי לכם, אני משלם עם צ'קים. מר שוורץ, מתקשרים מבנק. כן, מה העניין? מדברת רותי מבנק הפועלים. מר שוורץ, אנחנו רצינו להתקשר. חזרו לך לאחרונה בחשבון בנק שלך 8 צ'קים. אמרת לה, קדר לעומר. סלח לי, אדוני, קילרת אותי? מה זה המילה הזאת? אמרת לי, גברתי הבנקאית, למה אצלכם יש ראשי תיבות בבנק? מישהו היה בבנק? בכל טופס בבנק למטה ראשי תיבות מה? תלך. ראשי תיבות תלך, טעות לעולם מה? הבנק מודיע, זה הפעולה, יכול להיות שטעינו לתקן את עצמנו בהמשך. אמרתי, גברתי הבנקאית, לך יש ראשי תיבות, גם לי יש ראשי תיבות, מה אסור לי? לי יש ראשי תיבות שמלווה אותי בחיים. מה ראשי תיבות שלי?
קדר לעומר, פספסת שידוך, פספסת. אני לא יודע, בונים פה בדירות חדשות ראיתי, נכון? ברוך השם. אמר לי קבלן מגיע לאחד מאשקלון, אומר לי, הרב תפוס אותי, אל תשאל אותי רשות, תשכיב אותי על שולחן, כמו בזמן התורה, תוציא רצועת אור, ותן לי מלכות שאני אזוב דם מפה עד למטה. אמרת לו, מה, נכשלת בחטא חמור של עריות, חס ושלום, מה עשית? הוא אומר, תכה אותי מכות עד זוב דם. אמרת לו, דבר, מה עשית? הוא אומר, לא עשיתי כלום, אני מטומטם. אמרת לו, אני יודע, אבל תסביר את הטמטום. אומר, רבי, יש הסכמי גג, אתם יודעים, לא יודע איך הם דימונה עושים לה הסכם גג. המדינה נותן בבת אחת לבנות 20,000 יחידות דיור בערים גדולות. אשקלון, יש שם עיר נקרא עיר היין. שני קבלנים ניגשנו למכרז, אני ועוד אחד. לקחתי את כל המשאבים של החברה, הפעלתי את כל הכספים שלי בחיים. הרבי, אם אני זוכה בזה, אני, לא הילדים, לא הצאצאים שלי, אף אחד לא צריך לעבוד. אומר לי, רבי, אני הכל, המכרז תפור מלמטה, אליי, הכל מוכן. הכל אמר למישהו שאני מרבה לי, אמר זה אצלך. אתה לוקח את זה, אתה זהו. אומר, רבי, יום לפני המכרז, בא לה אחד מהיועצים שלי, לא ידעתי, אולי זה יעבדו את זה הפוך על הפוך. הוא אומר לי, אתה בלב אחי לוקח 20,000 יחידות דיור, תוריד מכל המכרז על כל אחד $30,000. זה עדיין יהיה יותר גבוה ממה שהציע המתחרה שלך. מה אכפת? מזה לבד אתה תחיה כל הדורות. אני התפתיתי, אני מטומטם, תשמע רב, אני מטומטם, תיתן לי מלכות. אני הפסדתי 20,000, הפסדתי תחת מכנזיים. אני מטומטם. הרב תרביץ לי. אמרת, הפסדת 20,000 יחידות דיור באשקלון? קדר לא אומר. יש אושר שמור לבעליו, אם אדם ככה יסתכל ולא יכול להזיק לו. פספסת אוטובוס, פספסת עסקה, פספסת שידור, פספסת, הלכתי. איי, מי שחי ככה, חי מהן עולם הבא. והנה אני בא לסיים. מכובדיי, מישהו זוכר איפה התחלתי את ההרצאה? אני רואה שנסחפנו. ומה אני הרב, אתה ערמומי, אתה מתחיל ההרצאה, רץ לצדדים ולא נותן לך. שאלנו שאלה. מי שרגיל בנר, הגמרא, רבותיי, זה סיימתי. מי שמדליק נרות שבת ונרות חנוכה, התורה מבטיחה לו שיהיה לו מה? שואל הספר עין יעקב, שואל רבי יצחק וסרגי נאור, זה לא נכון. הרבה אנשים מדליקים נרות שבת ונרות חנוכה ויש להם ילדים פושעים, איפה זה? תשובה. על רבי נחמן מברסלב, על פי תורתו של רבי נחמן מברסלב, מסבירים ככה. הרגיל בנר זה לא מספיק שאתה מדליק נרות, אלא הרגיל בנר שהוא מרגיל את עצמו עם המשמעות של הנר. כל מה שעובר עליו בחיים הוא מכניס בזה נר. הוא מאיר את הכל מכניס בזה אור. לזה התורה מבטיחה לו. אם אני אדליק נרות עם שמן זית זך, ואני כל הזמן יהיה קוטר. המדינה הזאת היא מעל העולם. שרפו פה כולם. מי הראש ממשלה? כולל הרבנים. כולם באש אחד הייתי שורף. הכל מושפע פה. כולם. לך, אדם כזה, התורה תבטיח ילדים טובים? לא. התורה אומרת לך, תרגיל נר, אבל תסתכל על הנר ותגיד מה הנר הזה אומר. אתה מדליק נר עם שמן זית, כמו שהשמן זית מדלקי, גם ככה את המבט שלך בחיים יהיה אור. כל דבר בחיים תכניס בזה אור. אם תחיה ככה לאדם כמוך, התורה מבטיחה, יש לך כבר, יש לך, ויהיו לך ילדים צדיקים ונכדים. ויהיה לך בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך, יהיה לך שילדים שמן זית זך. אבל להכניס אור לחיים. כל דבר אפשר להכניס אור, גם במלחמה הזאת. אני זוכר קורונה. מישהו זוכר שהיה פעם דבר כזה? איפה זה התחיל הקורונה? הם אומרים שזה התחיל בטלף בסין, כלי התקשורת אומרים שדווקא זה התחיל כשחרדי הדביק הטלף בסין ואז זה הגיע לארץ, ככה זה היה בגרסה של כלי התקשורת. חרדי הדביק הטלף בסין. איך זה התחיל הקורונה, אתם זוכרים? איך זה התחיל? הגיעה אוניית תענוגות לארץ, אונייה מיפן, היא חנתה בנמל חיפה, אחד ירד, נכנס לחנות הפיראט האדום באור יהודה, הוא ירד מהנמל, הוא ירד לחנות לקנות קנייה, והדביק מדינה שלמה אחת. אני אמרתי באותו יום, כל דבר צריך ללמוד, דברים טובים. אם אחד יכול בשלילי להדביק מדינה שלמה, בחיובי אני כן יכול להדביק מדינה שלמה. אם יהודי בדימונה עושה מעשה טוב של חסד, הוא לא יכול להדביק את כל המדינה אחריו, כן או לא? עוד משפט אחד בקורונה סיימתי. אני כבר רבע שעה אני מסיים.
שהקדוש ברוך הוא ייתן לי כוח לסיים את ההרצאה, אמן. כן, יש פה 10 לערבית, חבר'ה. 3. מישהו שאל, למה במניין צריך 6 מתפללים ב4 יכולים להצטרף? כן, 6 שעדיין לא התפללו, ו4 יכולים להצטרף. באוכל צריך כמה? 7 שאכלו ועוד 3 יכולים. זאת אומרת, למה פה צריך 6 ובאוכל 7? אמרת, אכפת לך שעוד יהודי אוכל? תגיד. מוריי ורבותיי, נסיים. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד על הקורונה. אתם זוכרים, בקורונה היה תקופה שלא יכולת לשלוח ילד לבית ספר אם אתה לא מצהיר עליו הצהרת מה? אמרתי לאשתי, מי שם לב עד לקורונה שיש לו ילדים בריאים? היום זה ככה. פתאום שמנו לב בבריא קורונה. אמרתי לאשתי, את יודעת שחני בריאה, ערלה בריא, סוליק בריא. מי שם לב? בקורונה הקדוש ברוך הוא נתן לי להבין כמה להעריך את הבריאות של הילדים שלנו. לכן, בכל דבר אתה יכול להכניס אור, בכל דבר. גם בתקופה הקשה, מעל זמן פתיח, אני כבר פשוט הזמן כבר קצר, גם בתוך החושך שמחסה את הארץ, שומעים כל יום מותר לפרסום. אם אדם יש לו יכולת לחיות בנר, אם הוא רגיל בנר, הוא גם בתוך החושך הזה יכול להכניס אור. מי שיחיה ככה, אבי הנאמנים תמכם. כאן מקום לתת שמי תודה, שוב רבותיי, לידידי, לגבי בית הכנסת, הרב חמד, הרב חמד, השם ישמרהו וחייהו. רבותיי, כמו כן שהוא כאן הרב סילן, רבותיי, לכל רבותיי משתתפי השיעורים, נזכה כולנו בעזרת השם, שבורא עולם לא יבטל את כל הגזרות לגמרי, אלא, אומרים בתפילה, אומרים בראשם, אומרים, ותשובה ותפילה וצדקה, מה? שיעביר את זה. לא חסר במזרח התיכון, איפה שאני רואה, איפה להעביר את הגזרות. הקדוש ברוך הוא לאחרונה גם מושך בחוטים. מה? הוא גם מושך. נשמע ונתבשר בשורות טובות. אמן.